אני פותח את ישיבת מועצת קהיר, שלום מן המניין, מספר 2 על 24, 940. מספר אם עושים לי לנו על סדר היום, אבל ראשית עוד הפעם אני רוצה לברך את כל חברי מועצת העיר, המספרים, הממשיכים, על השירות במועצה. אני חושב שיש לכם זכות גדולה לשרת במועצת העיר נשר. אנחנו נתכנס כאן מעת לעת על פי פקודת העיריות, תוספת השנייה, על נוהל ישיבת מועצת העיר. כל חודש בעצם יש לנו ישיבה מן המניין שהיא ישיבת חובה, מלבד שתי ישיבות בחודש שאותם אנחנו מחליטים מראש, בשנה, סליחה, שאנחנו מבטלים אותם, בדרך כלל זה בתקופת החגים ובזמן ובאוגוסט, אלא אם החוגים כמו שנה שעברה השתבשו, אז עשינו את זה אוגוסט ואוקטובר, ואם יש צורך אנחנו עושים ישיבות שלא מן המניין, עם דברים נושאים ספציפיים, בעיקר בנושא של תקציב עירייה, שאלה הדברים האחרים. אנחנו ככלל, העברתי לכם גם כן, ביקשתי להעביר לכולם, יש נוהל גם לישיבות המועצה, איך הן מתנהלות, גם לישיבות הוועדות, איך הן מתנהלות. אני מקווה מאוד שנוכל כולנו לשמור על תרבות דיון, תרבות דיבור. כמובן, לפני כל ישיבת מועצה, תהיה ישיבה של הקואליציה, ששם אנחנו גם כן מעבירים את כל העדכונים וכל מה שצריך, ואחרי זה מגיעים כאן לישיבת המליאה. זהו, אנחנו בעצם בשים לב לחוות הדעת של היועץ המשפטי של העירייה. אני עובר על הנושא הראשון בסדר היום, אישור הרכב ועדות ונוהל עבודות בוועדות. בשים לב לחוות הדעת של היועץ המשפטי של העירייה, מצב עצמי עוד הפעם, כי לא הקראתי את השמות של הנוכחים, שיהיה לך לפרוטוקול. אז אורי גרינברגר, יועץ משפטי, צחי שמרוני, מנכ"ל העירייה, אסף גפן, חבר מועצת העיר, ארתור דרליוק, חבר מועצת העיר, פולינה קפול, חברת מועצת העיר, יעקב דנין, המשנה לראש העיר, ישי עבדי, ממלא מקום ראש העיר, אנוכי רועי לוי, ראש העיר, גיאורגי גרשקוביץ, סגן ראש העיר, חברה הופמן, סגנית ראש העיר, דניאל מאור, חבר מועצת העיר, פרח אסטרולנו, חברת מועצת העיר, דני קרן, חבר מועצת העיר, סגית בליק, חברת מועצת העיר, יואל טל, חבר מועצת העיר, זאב זימל, גזבר העירייה, וגלעד סג, מבקר העירייה, כן נוכחים דובר העירייה, דקל פנצ'ר, נוכח באישית. אז על סדר היום אישור הרכב ועדות העירייה ונוהל ועדות העירייה, ושים לב לחוות הדעת של היועץ המשפטי של העירייה בדבר פוטנציאל לניגודי עניינים שונים של חברי מועצה, חלק שפנו אליו וחלק שלא פנו אליו, נקבע הרכב ועדות העירייה, שהוגש לכם גם במייל וגם עכשיו פיזית על השולחן. אני רק אקדים ואומר שאם מישהו רוצה להעיר על איזשהו נושא, נרשם לדיבור, בבקשה. סף גפן, יש לך 5 דקות. ברשותך, כבוד ראש העיר, אני אעשה את זה גם קצר יותר. אני מבין שעדיין, נכון לעכשיו אני בעצם מתפקד כאופוזיציה, אני מקווה שאנחנו נצליח להגיע לאיזשהו הסכם אחר בהמשך. עדיף לי, אני אומר את זה ככה בצורה גלויה, במקום לצקצק מהצד, להיות שותף מלא לעשייה הטובה שיש בעיר הזאת. מאחר וכרגע, אני עדיין משמש כאופוזיציה, מלבד ועדת כספים וחינוך, על פי חוות הדעת של היועץ המשפטי של משרד החינוך, אני חושב שצריך להיות לי נציגות, או אני, או אנשים מטעמי, במקומות שאפשר, אני גם הכנתי רשימה, אני לא עלה כאן, וכמובן גם נציגות בדירקטוריונים של חברה כלכלית, מתנסים וכל אלו. נכון שיש איזושהי חוות דעת שבקשה לייעוץ של משרד הפנים, אבל זה כמובן לא מחייב, זה רק איזושהי סוג של המלצה. וזהו, במקרה משרד החינוך, אני גם הודעתי בצורה מסודרת, אני מתכוון לעזוב את העבודה שלי כאן, לבקשתך. זה עניין... בקשת משרד החינוך.
ביקש. לא, משרד החינוך לא ביקש, אני אעזור, אבל... יכול לשאול? אני אבקש אותך, תשאר. בסדר, כדי שאני אוכל להיות חבר בוועדת הכספים, או בחינוך, או כל דבר אחר שיוחלט. זה משהו אחר, לא להגיד לי בבקשה. אוקיי. שלושה חודשים מסתיים את השנה, ואז אנחנו נוכל גם לטפל בדברים האלה. זהו, חוץ מזה, הכנתי עוד כל מיני הערות שמבחינתי כרגע הן לא רלוונטיות, עד שאנחנו נשאר בעזרת השם. נכון שעמדתי בזמן? מה? לא, זה אין בעיה. מה שרק אם תרצה להבהיר את זה, אמרת שאתה חבר באופוזיציה. לא, כרגע זה יהיה החלטה שלך. אני לא מוכן, אני אומר לך, אתה אמרת, אני חבר באופוזיציה, אני לא אמרתי שאתה חבר באופוזיציה. אתה אמרת, אני חבר באופוזיציה, רק תעדכן את זה לפרוטוקול. תחליט מה זה אומר, תעדכן את הפרוטוקול. אחרי שאנחנו... שיהיה לנו באופן אישי. אחרי שאנחנו נשב, אני, המטרה שלי זה לשבת איתך ביחד עם סגן שלך, אם צריך, ולראות איך אנחנו יכולים להתקדם כדי שאני אוכל להיות שותף בעשייה ואוכל להיות חלק מהקואליציה. לא לכאן. אז אתה לא חלק מהקואליציה. כרגע אתה לא חושב. אוקיי, אתה רוצה להתייחס ליועץ המשפטי, כי כאילו הזכירו אותך, הזכירו אותך בדבריו. אנחנו, קודם כל, אנחנו בישיבת המועצה הראשונה. יש פרק זמן של גם ככה עד שהוועדות יתחילו לעבוד, אולי למעט ועדת כספים שבמהילה בשלב זה אינה רלוונטית בעיית שלך, ועדת וועדת המכרזים. אני פניתי כידוע לך, הכל נעשה כאן בצורה שקופה וברורה. פניתי לוועדה למניעת ניגודי עניינים של נציגי ציבור על מנת לקבל את חוות דעתם בגלל הנקודה הזו. אנחנו נמתין לקבל את ההתייחסות שלהם, אני גם דואג שהיא תינתן כמה שיותר מהר. זה היה לי גם בקדנציה הקודמת בעניין של פניתי לוועדה, וגם אז חוות דעת ניתנה תוך פרק זמן של חודשיים. זה בהיבט אחד, ההיבט שבינך לבין ראש העיר, קואליציה, אופוזיציה, הוא כמובן לא רלוונטי אליי כיועץ משפטי. אני בודק את נושא ניגוד העניינים בוועדות שבהן, נכון לרגע זה, ברגע שבוועדות שבהן תוכל לקיים, שאין בהן ניגוד עניינים, אז תוכל לקיים. שניגוד העניינים מותר לבשור, נכון? בדרך כלל לא, אבל היום כן. שהניגוד העניינים הוא רלוונטי כל עוד אני עובד במשרד החינוך בעיר. עובד במשרד החינוך. עובד במשרד החינוך? העניין של העיר לא עיר, יש לו השלכות אחרות יותר מול משרד החינוך, פחות מול משרד המדינה. עובד מדינה אתה תהיה תמיד. בסדר גמור. אם תרצה להתייחס גם כן למה שאמרת, למה שאמרת בפרוטוקול, כדי שזה יהיה רשום, והיה לנו את זה גם בשיחה בינינו, שנפגשנו, וחשוב שירשם בפרוטוקול גם, כן. אני סבור שמורה שמקיים בעיר כמורה לא יכול להיות חבר מועצת עיר, החוק יחליט אחרת, ואנחנו אנשי חוק ואנחנו מכבדים את החוק, ולכן אתה יכול להיות חבר מועצת עיר, אבל בטח ובטח לא לגעת בנושאים שנמצאים בליבת העשייה שלך שמה, כל עובד אחר לא היה יכול להיות, ובטח בחינוך. הנושא של להכניס פוליטיקה לחינוך עלה גם במהלך קמפיין הבחירות, ואני אמרתי את זה גם היום בישיבה הראשונה, לא ייכנס פוליטיקה לחינוך בנשר, ומי שינסה להכניס פוליטיקה לחינוך בנשר, נמצא אותי יחד עם כל הקואליציה, ועוצמה רבה נגד הדבר הזה. ולכן אני שוב חוזר ואומר, אם תפתור את העניין הזה, מה טוב, כמובן, כל עוד הנושא הזה לא פתור, אני לא רואה אופציה שהחינוך ייכנס, הפוליטיקה תיכנס לתוך החינוך בנשר. אנחנו נשארנו את זה תמיד, גם דוד עמר זכרון לברכה, אפילו אבי דינמו, וגם אנחנו נמשיך באותה החלטה. הצעת החלטה, מאשרים את נועל והרכב הוועדות שצורף לכם, מי בעד? 12 בעד, מי נמנע? אחד נמנע, אין מתנגדים, ההצעה עברה. סעיף שני, אישור נועל לישיבות המועצה. הנועל צורף לכם. נועל ישיבות המועצה בעצם מגדיר את המסגרת של ישיבות המועצה, וככלל זמן דיבור,
איך מדברים, איך מגישים שאילתות וכו', ומרחיב במספר תחומים בנושא, בעיקר בנושא, לא בעיקר, אלא גם בנושא של צילום ישיבות המועצה. אז אומנם חנה יריב עכשיו מצלמת ואנחנו נותנים לה כי זו הישיבה הראשונה. זה הולך להרחיב. אבל החל מהישיבה הבאה, גם היא תוכל לצלם, הכל מופיע, הכל מצולם, משודר, נשמע בפייסבוק של העירייה, ושאמור לעולמי הקשמה, תראה כמובן כל ההקלטות והתיבולים של הזה. אם מישהו רוצה להתאחז, זה עצמם. מי בעד? 13 בעד, אין מנעים, אין מתנגדים. סעיף שלישי, קביעת בעלי זכות חתימה על מסמכי העירייה, בעצם כדי שידעו חברי המועצה החדשים, כל מסמך רשמי שיוצא מהעירייה חייב שיהיה לו שתי חתימות. אחד של נבחר ציבור, שזה יכול להיות גיאורגי, בנושאים שהסמכנו אותו, אישי או אני. ומצד שני, זה צריך להיות עובד עירייה. בדרך כלל מי שיכול לחתום זה גזבר העירייה. רק בהיעדרו ובהתאם לתקנות שמשרד הפנים מעדכן מעת לעת, היא יכולה חנית דאגי, שהיא כביכול הממלאת מקום שלו, לעניין החתימות, היא יכולה לחתום על סכום מסוים עם תקרה. כל מסמך שיוצא מהעירייה חייב את שתי החתימות האלה. אם יש רק חתימה שלי, המסמך לא תקף. אם יש רק את החתימה של זה, המסמך לא תקף. רק כששנינו חותמים על המסמך, המסמך תקף. אז אנחנו בעצם הצעת ההחלטה מאשרים שני מורשי חתימה מטעם עיריית נשר, בעצם מטעם עובדים. ראש העיר או ממלא מקומו, ממלא מקום ראש העיר מר ישי ליבגי, ומצד שני גזבר העירייה מר זאב זימל, ובהיעדרו חנית אלדדי על ידי הסכמת הגזבר, ובלבד שהסכום אינו יעלה על הסכום שקבע השר בתקנות העיריות, חתימה על מסמכים מסוימים, תש"ח-1959. מי בעד? 13 בעד, ההצעה עברה פה אחד.